S2950 ממשיכה את סדרת מצלמות החובבים הוותיקה של פוג'י. זו מצלמת סופר זום דמויית SLR שמציעה כמה שיפורים קטנים לעומת הדור הקודם. ביחס למצלמות דמויות SLR זו מצלמה קטנה יחסית. היא שוקלת 437 גרם, אבל חלוקת המשקל טובה מאוד ולא הרגשנו שהיא כבדה מדי ביד, גם בזכות הגריפ הגדול שבחזית שמאפשר אחיזה נוחה. בחלק העליון של המצלמה נמצאים הדק הצילום וסביבות הבעת הזום, מתג ההפעלה והכיבוי, גלגלת מצבי הצילום ומקשים לצילום רצף ולזיהוי פנים. מאחורה תמצאו את שאר הכפתורים שכולם בולטים ונוחים ללחיצה. המסך כאן הוא בגודל 3 אינץ' והוא לא הכי חד, אבל בהיר ועם צבעים טובים. תצוגה בעינית יותר חדה, ואם היא לא הייתה כל כך קטנה, היא דווקא הייתה שימושית. תפריטים כאן מאוד לא ידידותיים, וחלק מהתכונות עובדות באיטיות, כמו למשל דפדוף בין התמונות או ביצוע זום. צד החיובי הוא שאפשר להציג אותם בעברית מלאה. המצלמה תומכת בצילום אוטומטי או ידני מלא. מבחינת איכות התמונה, פוג'י S2950 נותנת רמת תוצאות די טובה יחסית למצלמות חובבים. תראו למשל את התמונות שצילמנו באור יום. הצבעים שלהם יפים, מדויקים, החדות בסדר ויש אפקט יפה של טישוש הרקע. תמונות שצולמו בבית פחות טובות וברגישות של איזו 800 ומעלה איכות הצבע יורדת משמעותית ויש גם לא מעט רעש דיגיטלי. אהבנו את צילומי המקרו ממרחק של 2 סנטימטר מהאובייקט והפלש גם הוא שימושי ויעיל. צילום הוידאו מאוד מוצלח, הוא ברזולוציית HD 720p והתמונה חדה וזורמת. חבל שכשמזיזים את הזום שומעים רעש חזק בהקלטה. חיי הסוללה כאן מצוינים. הצלחנו לצלם עם המצלמה הזאת 1200 תמונות. היא מופעלת על ידי 4 סוללות אצבע רגילות. אבל הן קצת מכבידות על המצלמה, אבל הן זולות מאוד וזמינות בכל מקום. בשורה התחתונה, לצלמים חובבים בתחילת דרכם, ה-S2950 של פוג'י מספקת תמורה טובה ביחס למחיר שלה. איכות התמונה שלה אמנם לא מדהימה, והיא גם קצת איטית, אבל היא נותנת לכם שליטה ידנית וזום גבוה, וביחד עם וידאו HD טוב ומשך פעולה ארוך, זו בסך הכל חבילה לא רעה.